93, 95, 80, 80, 80, 85, 80, 75, 100, 60, 90, 75, 80, 85, 100. מה שקראתי עכשיו היו ציוני ההגשה שלכם לבגרות. אתם קולטים שעד לפני שנתיים לא ידעתם בקושי לפתור שתי משוואות ושני אלמים? היום אתם ניגשים עם ציוני הגשה של 80, 90 ו-100 לבגרות של 4 יחידות. עשיתם את זה כמו גדולים. למדתם בשנה אחת מה שלאחרים לוקח שנתיים ללמוד. עשיתם משהו שאף אחד לא האמין שתעשו. אמרו לי, בוא, תיקח אותם, תעשה איתם איזשהו ניסוי. קח אותם לטיול. אז חבר'ה, הגעתם לקו הסיום שאתם כולכם ווינרים. אני באופן אישי גאה בכל אחד ואחד. אני גאה בך, אני גאה בך. עשית את הבלתי יאומן. עכשיו אתם על קו הסיום, יש לכם את הבגרות האחרונה. קחו נשימה עמוקה. אתם כבר עשיתם את הדרך. כל מה שנשאר לכם עכשיו זה לצלוח את המשוכה האחרונה. הבגרות הזאת קטנה עליכם. אתה מסוגל, את מסוגלת. קחו את הזמן, תנשמו לפני המבחן, קחו אוויר. תעבדו לפי זמנים. יש לכם 5 תרגילים, 3.5 שעות. תזמנו 40 דקות לשאלה. לכו על השאלה הקלה ביותר. תתחילו עם השאלה שהכי טוב לכם איתה. אם אתם נתקעים בשאלה, אתם לא מבזבזים עליה את הזמן. אתם ממשיכים לשאלה הבאה, וחוזרים לשאלה שנתקעתם בה בסוף. בואו נאסוף שאלה, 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 אחרי זה נחזור לשאלות שאנחנו נתקעים בהן. תזכרו שאם אתם לא יודעים סעיף א', למשל בחקירה, אם זה פרמטר או אם זה בגיאומטריה, תמשיכו לסעיף ב' בהתבסס או בהנחה שהצלחתם לפתור את סעיף א'. תסיימו את כל שאר הסעיפים, יהיה לכם זמן לחזור לסעיף א' ואולי גם תצליחו אותם. יש לכם זמן. לא להיבהל מתרגיל, יש לכם זמן לנסות אותו, לא להצליח אותו פעם, לא להצליח אותו פעמיים, להצליח אותו בפעם השלישית. לא לעשות דברים שאתם לא בטוחים בהם. אם אתם לא בטוחים לגבי צמצום מסוים, לא לצמצם. לעשות את הדברים לאט. אם יש לכם זמן בסוף הבחינה, לעשות שאלה עוד פעם, פעם נוספת, כדי לראות שאתם מקבלים את אותה התשובה. תעשו את זה. הימור שלי זה שבדרך כלל התשובות צריכות להתקבל שלמות. אם לא יוצאת לכם תשובה שלמה, יכול להיות שיש לכם טעות. אבל אם עשיתם בעיית תנועה, או עשיתם איזושהי בעיה, בעיית קיצון, וכל הדרך נראית לכם נכונה, מבחינת התהליך, מבחינת המהלך, יצא לכם תשובה לא שלמה, ונגמר לכם הזמן, או שהקצבתם 40 דקות לשאלה ונגמרו 40 דקות, תשאירו את זה ככה. יכול להיות שיש טעות חישוב אחת קטנה של פלוס או של מינוס, ואנחנו משאירים אותה. אנחנו נחזור אליה בסוף המבחן. אם נאתר את הטעות מעולה, אם לא נאתר את הטעות, נשאיר את התשובה איך שהיא, ונכתוב לבוחן, בוחן יקר, אני חושב שאולי יש פה טעות חישוב מסוימת. אנחנו לא משאירים דפים ריקים. לא משאירים. גם אם אתם מסתכלים על שאלה ואין לכם מושג מה קורה שם, אתם מנסים, אתם מראים לבוחן שהתאמצתם, אתם מראים לבוחן ולבודק שאתם יודעים משהו מסוים, גם אם זה לא קשור ספציפית לשאלה הזאת. לא משאירים דפים ריקים, לא יוצאים עד הדקה האחרונה. עושים את מה שאתם יודעים לעשות, ואני משוכנע שכולכם תצאו עם הראש למעלה, כולכם תצליחו, כי אתם ווינרים.